אליהו הנביא, כתבה ריקי זקן. מה לך פה אליהו? קומצה מן המערה, אלוקים כאן. רוח גדול וחזק, מפרק הרים ומשבר סלעים, אך לא ברוח, אלוקים. אחר הרוח מגיע רעש, ברקים ורעמים, אך לא ברעש, אלוקים. ואחר הרעש, אש, גיצים, סגולים כתומים, אך גם לא באש, אלוקים. כי לאחר הרעש מגיע כל דממה, דקה דקיקה, אל פתח המערה. ומתגלה אלוקים אל אליהו הנביא. מה לך פה אליהו? קום, צא מן המערה, וישא אותך האל אלינו על כנפי מלוכה. ליל הסדר הגיע, כולנו בציפייה, שתגיע ותסלק מליבנו עוד קושייה. עוד שאלה קשה, ונדע כי אז יושמדו אויבינו, ונזכה לטוב ולברכה. אנו מחכים למרכבת האש, לרוח ולסוסים הדוארים. בעזרתם עלה אליהו הנביא לשמיים. כל שנה בפסח מחכים לאליהו הנביא. מה לך פה אליהו? קומצה מן המערה, וישא אותך האל אלינו על כנפי מלוכה.